האסטרטגיה של אופל בלנס היא להמשיך ולהגדיל את תיק הלקוחות ולצבור עוד עסקים קטנים ובינוניים. באופל זיהינו צורך של עסקים קטנים ובינוניים באשראי, מזה שנים רבות המערכת הבנקאית הולכת ומצמצמת את האשראי שהיא נותנת לעסקים קטנים, וככל שהיא תעשה כך, הצורך והביקושים יגדלו בחברת אופל בלנס. אופל בלנס מתמחה בטיפול בלקוחות קטנים ובינוניים. זה בדיוק אותם לקוחות שדורשים זמן טיפול, משאבים והתעסקות רבה יותר, ללמידת העסקה, אבל יש לצד הלקוחות הקטנים גם יתרונות. הפיזור גדול יותר, הסיכון נמוך יותר, ושולי הרווח גבוהים יותר. כחלק מהאסטרטגיה של אופל בלנס, חרטנו על דגלנו לתת שירות רק ללקוחות קצה ולא אחרת. אסטרטגיה נוספת של אופל בלנס היא לא לתת הלוואות כל עוד לא תוסדר רגולציה בתחום. בשנים האחרונות זיהינו מספר הזדמנויות. באופל זיהינו שהמערכת הבנקאית מצמצמת אשראי לעסקים קטנים ובינוניים וככל שהם ימשיכו במדיניות הזאת אנו נזכה לביקושים רבים